מה קורה צופים וצופות יקרים, כאן עידן מאתר ווידג'יטי ואתם מצטרפים אלינו לפרק השני של מבחני הדרופ טסט. אם תרצו לצפות בפרק הראשון, הקישור נמצא כאן. אז בפרק הקודם הלבשנו את האייפון עם מגן אודרבוקס, וזה מה שאנחנו נעשה עכשיו, רק נצרוק אותו בווריאציות שונות. אז בואו נתחיל. אז הגענו למבחן השלישי, מבחן המדריג. לאחר שהטלפון עבר את שני המבחנים האחרונים, בוא נראה אם הוא יעבור גם את זה. אז הטלפון לא נפגע, אנחנו לא רואים לו שברים לא מאחורה וגם לא מקדימה על המסך, שזה נתון מטורף. המגן בהחלט חזק. אז תודה רבה שצפיתם השני של מבחני הדרופ טסט בווידג'יטי. מקווים שנהניתם, נשמח ללייק, סאבסקרייב וקומנט, ונתראה בפרק הבא.